טוב, רבותיי, שאלות הלכתיות. רבנו, אתה יושב? שמעו. אל הגאון רבי יצחק זילברשטיין פנה אליו איזה מישהו וסיפר לו ככה: אני בעל מסעדת בשרים יוקרתית בעיר תל אביב. בסיעתה דשמיה זכיתי לשוב בתשובה. ודאגתי להעלות את רמת הכשרות במסעדה של הבד"ץ העדה החרדית. וברוך השם, כיום המזון המוגש בה כשר למהדרי. והנה לא אחת קורה שאל המסעדה מגיע אדם מלווה בכלב או בשני כלבים, מסביר, מזמין עבורו מנה, ולאחר כן מוסיף ומבקש מנה נוספת בדיוק כמו המנה הראשונה עבור הכלב. אגב, הוא מוסיף, היה לקוח אחד שהערתי לו: אני מבין שהכלב צריך לאכול, אבל מדוע מנה של 300 שקלים? אני אתן לך עצמות וישערי מאכל שיש לי במטבח. הלאה, פתח את שני עיניו. והשיב: האם זה הגון לשבת לצידו ולאכול מנה מכובדת ולא ניתן עצבות ופסולת מאכל? שבשת דמוכין. ובכן, במסגרת שיעורי הדף היומי בהם אני משתתף, אומר בעל המסעדה, הגענו בסיעתא דשמיא למסכת תענית, ובדף כף עמוד ב' למדנו את דברי רב אונה, שמאכל הראוי לאדם אין מאכילים אותו לבהמה. ובאר רש"י בשני אופנים: א', המאכיל לבהמות אוכל הראוי לבני אדם, מבזהו בכך את האוכל ונראה כבועט בטובה שהשפיע השם יתברך, כן, רגע, בעולם שהכינו אוכל זה לבני אדם ולא לבהמות. דבר נוסף הוא בבזבוז ממון, שהרי אפשר להאכיל את הבהמה במאכל זול יותר, והרי התורה חסה על ממונם של ישראל. דברי הגמרא הועברו להלכה במגן אברהם, סימן קע"א, סעיף קטן א'. כן. ובמשנה ברורה שם, כן, בסעיף קטן י"א: לאור הדברים מבקש בעל המסעדה לדעת איך להתנהג. האם עליי להימנע מלמכור מנות או אוכל שמזמין הקונה עבור בעלי חיים שלו? מה התשובה? לא למכור? הוא יכול למכור בלי שום בעיה. מה אתה אומר? מותר לתת לכלב? עכשיו אני מלצה. האם מותר לי, הוא עכשיו אומר, תביא לי אוכל לכלב, האם מותר לי לתת להגיש את זה לכלב? כשאתה ישים את זה לידו, זה השאלה שלו. הוא אומר תשובה יפה, הוא אומר ישים את זה ליד הבן אדם, תן לבן אדם, ככה צריך לעשות? בעל תשובה. כן, זה בסדר, הוא בעל מסעדה, הוא קנה את האוכל. אני לא חייב. אבל השאלה אם מותר למלצר ללכת להגיד את זה לכלב, או כמו שאמר רבנו חזן, רבנו דוד החזן, נקרא לו חזן. הרי דוד, מה המשפחה שלך, רבנו? איך? לך ציקוביץ? איך אמרת? איך? הרשליקוביץ. אני קורא לו דוד חזן. דוד החזן. טוב, על סייעתא דשמיא. בעל המסעדה מוכר לקונה, שמעו, בעל המסעדה מוכר לקונה מאכל טוב וכשר, ולא מאכל שאסור מצד עצמו, ורק שיכול הקונה להשתמש בו לדבר איסור. ממילא אין בכך איסור לפני העיוור, כי אינו נותן בידו מכשול. טוב, אולם אין למכור או למלצר להגיש את המאכלים לפני הכלב, אלא להניח את המנות לפני הקונה ויסביר לו את דברי חז"ל בגמרא בתענית,
אם הוא לא ייתן לו מכות כמובן. וכן זה מצינו שהתירו הפוסקים לבעלי מסעדות עם קורם מאכלים לאנשים אשר ידוע שאינם מברכים על החילתם ואינם נוטלים ידיהם, אך עם זאת יש שעציב שלט בולט ולכתוב עליו באותיות גדולות שיש איתו לידיים לפני אכילת פת, וכן יופיע בשלט הברכות שלפני ואחרי, כך כותב בפסקי תשובות סימן קטן ת' בעוד ד'. אמנם שם ייתכן שהקונה בכל זאת יברך על מאכלו, וכאן רואים אנו שקונה עבור כלבו. מכל מקום נראה להתיר כי עיקר איסור נטיית מאכלי אדם לבהמה אינו ברור כל כך, כפי שציין המשנה ברורה שבעלי הרבה מסתפק עם הלכה בזה כרב אונה. לסיכום, אין להגיש את המאכל לפני הכלב, אלא יש להניחו לפני הקונה דווקא, ולציין בפניו את דברי חז"ל הקדושים שציוו שלא לבעוט בטובה שהשתיע עליו לקדוש ברוך הוא, יגיש את זה לבן אדם, ישים את זה לידו, ואם הוא רוצה שייתן את זה לכלב או לאיפה שהוא רוצה. תגיד לי, אם הוא רוצה לקבור את הכלב, את הכלב בבית קברות יהודי, הוא יכול? למה לא אמרת?